תודה רבה. שהשיעור יהיה לילוי נשמת אבנת שמעון בת בוסנה ושאר כל מתי עמו ישראל. בשבוע שעבר רפואת כל עמך ישראל לגאולת ישראל הקמת שכינת מאפרה יהי רצון. בניסן יגלו ניסן עתידין יגאל יהי רצון שנזכה לגאולה במהרה. יותר מדי זמן אנחנו בגלות, לא יודעים כל מחשבי הקיצין למיניהם, אנחנו לא מבינים בזה, אבל האמונה שלנו שבכל רגע, אף על פי שיתמהמה עם כל זה, אחכה לו שיבוא, אנחנו מחכים ומצפים לישועה תמיד. אני אגיד את האמת, לצערי, אני לא יודע מה אתם, אני לא כל רגע ורגע חי את המשיח. אני רחוק מזה, יש לנו הרבה מה להתחזק בעניין הזה, לחיות את המשיח. אני הייתי רואה את אבא הרבה, אצלו המושג לחיות את המשיח היה דבר ממשי. הוא כל הזמן אצלו היה לתקן עולם במלכות שדי. היית לוקח אותו טרמפ, מסיים, מברך אותך יהי רצון שתזכה לקחת טרמפ את המשיח. היה צלם מצלם אותו באירוע. אתם יודעים, את הרבנים מצלמים יותר. אז לפעמים גם היה צלם קצת יותר יוזמתי. כבוד הרב, רגע, רגע, אני רוצה לעשות תמונה. ואבא, כדי לשמח, אבא לא היה מסרב. אמר לו, איך אתה רוצה שאני אעמוד? כמה אתה רוצה? היה בצורה הזו, מה שנקרא בשפה שלנו, נותן את בסחבק את הרגשה לצלם שיצלם, שיצא טוב. לפעמים זה לשמח את החתן, לפעמים לשמח את הצלם, אבל תמיד, אחר כך, אחרי שמסיים, הצלם מסיים לצלם, אז הוא ניגש לרב, לא? ניגש, כבוד הרב תברך אותי. תמיד, הברכה הראשונה שאבא היה מברך, שתזכה לצלם במהרה את מלך המשיח. כל בעל מקצוע, כל דבר שהיה צריך לברך אותו, באיזשהו הקשר מיד היה מגיע איתו למלך המשיח. שם זה ציפייה כבר יותר גדולה ממה שאני רגיל לחיות ביום יום. זה דבר שצריך כן לזכור אותו. אבל לפחות, לפחות שאנחנו מזכירים את זה, גם רק בפה, זה גורם לנו את הציפייה למשיח ואת הרצון. שם מצווה עליו? מה? לא, אבל אני אשאל אותך שאלה. יש זכירה. יש לנו עכשיו מציאות שהקדוש ברוך הוא בצער. מאז שבני ישראל בגלות, גם השכינה כביכול ירדה לגלות. אני אשאל אותך שאלה, לא יבוא ולא יהיה אדם, אבא שלו בצער. למה הוא בצער? אני אביא לך את הדוגמה הכי פשוטה שיכולה להיות. נתקע לו הרכב, והוא צריך עכשיו לרוץ למוסך ולסדר את זה. כמה הבן מצטער בצער של אבא שלו. אם הוא יכול לרוץ ולעשות בעצמו מעשה, הוא יבוא, ייתן לאבא שלו את הרכב שלו ויקח את הרכב של האבא למוסך. לפעמים הוא לא יכול, אין את המציאות הזו. אבל את הצער להצטער עם אבא שלו על תקלה קטנה, אני לא מדבר על הלך לו מנוע או עשרות אלפי שקלים נזק. אפילו דברים פעוטים, אנחנו משתתפים בצער של הזולת או של האבא. על אחת כמה וכמה פה, זה צער השכינה. זה המינימום של המינימום של המינימום שאנחנו צריכים לחיות בציפייה לגאולה, לא כדי שיהיה לי יותר טוב. יש כאלה אומרים, יבוא המשיח, יהיה לי כסף כמו חול. זה לא המטרה. המטרה הראשונה שלנו בביאת מלך המשיח, להקמת שכינת מאפרה. להקים את השכינה מהגלות, שהקדוש ברוך הוא יחזור למקומו מה שנקרא. זה בהסברים, זה במשל, זה לא שאנחנו יכולים לבוא ולומר איפה השכינה נמצאת בדיוק, אבל הצער של הקדוש ברוך הוא, בוודאי שהצער הזה קיים, והצער הזה כבר קרוב ל-2000 שנה. אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו ויחזיר את השכינה, יחזיר את השכינה גם כן למקומה
יבנה לנו את בית המקדש. יש את המחלוקת הידועה, אם אנחנו נבנה את בית המקדש או ירד בנוי מהשמיים ואנחנו רק נסיים. לא, לא משנה, כמו מי ההלכה, רק שנזכה כבר לראות את ההלכה הזו. האם אנחנו נבנה, או האם הקדוש ברוך הוא יוריד את זה בנוי? לא אכפת לנו כמו מי ההלכה. העיקר לראות את ההלכה הזו נפסקת למעשה, יבוא מלך המשיח, ייתן לנו את ההנחיות, בזמן שיבוא מלך המשיח, זה כבר אין מחלוקת. מה? כולי עלמא יגיע לפני. כן, ככה אומרים. למה יש מצוות עשה של הרמב״ם? לשיטתו אנחנו צריכים לבנות. לשיטת הרמב״ם אנחנו צריכים לבנות. ויש אומרים שהוא ירד בנוי באש, ואנחנו רק נסיים. וגם בזה, הסיומת זה גם סוג של בנייה. אבל יש בזה מחלוקות. הבעיה המרכזית היום, תבוא ותשאל, למה אנחנו לא בונים בית המקדש? למה אנחנו לא בונים בית המקדש? לא. זה תירוץ יפה. התחמקות יפה. על מעשה אנחנו יכולים להקריא קורבן פסח. אנחנו לא יכולים. אני אסביר לך למה. כל המידות שיש לנו על הר הבית זה השערות. זה לא 100%. את המזבח צריך ב-100% להקים באותו מקום. את כל הדברים צריך ב-100%. אילו היינו יודעים ב-100%, 100% איפה בית המקדש צריך להיות, בלי שום מחלוקת, בלי שום דבר, היה לנו חובה לפעול כמו שהמפלגות החרדיות נלחמות בשביל תקציבים, כן, לישיבות, כמו שנלחמים עכשיו, רוצים אולי להילחם על חוק הגיור, מה שלא עשו עדיין, בסדר, אבל היו צריכים להילחם על בניין בית המקדש. זה מה שהיו צריכים לעשות. זה אחד הדברים, זה מצווה. פחד מהאומות, זה לא המצב. גם אם לא היה פחד מהאומות, וגם אם כל האומות עכשיו, היה לנו את טראמפ. נניח וטראמפ היה אומר, בואו תבנו את בית המקדש. ונניח וכל הרבנים ביד אחת אומרים יאללה, טראמפ מעביר החלטה באום ובונים בית המקדש. לא היו בונים. לא היו בונים. כי אנחנו לא יודעים במדויק את המידות. אנחנו לא יודעים מיקומים מדויקים. אבא אמר שאחרי שגירשו משם את הוואקף, היה צריך לנעול ולזרוק את המפתח. זה היה מה שאבא אמר אז, אומר, אסור שיתהלכו שם שועלים על שניים או על ארבע, אמר, וגם מצד שני, גם אם יש את המקומות שבהם אותם אלו שעולים לער, הם יודעים איפה ודאי לא אסור. דיינו, הם הולכים צמוד לחומות וכדומה, מקומות שבהם לפי המסורת ומה שלמדו מהמפות וכו', בוודאי זה לא שייך למקומות שאסור להיכנס בהר הבית, ומותר גם לתמי אמת להיכנס שם לאחר תבילה. אבל יש בעיה נוספת, שזה סבא הזכיר גם מחווה דעת, אבא גם כן הזכיר את זה כמה וכמה פעמים בשיעורים, אמר פן יפרוץ ההמון. הרב אלישיב בזמנו גם כן לחם בנושא הזה, וגם הרב מודחי אליהו והרב רם שפירה, הם העבירו את ההחלטה במועצת הרבנות הראשית לישראל, שאסור לעלות להר הבית. למה? כיוון שכשרואים אותך עולה להר הבית עם כיפה, אחר כך יבוא האדם בלי כיפה, ובשבילו מותר להיכנס להר הבית. איך הוא יודע שמותר? אני ראיתי דתיים עולים. אבל ברגע שבאים וכולם לא עולים, אז זה נתפס בשבילו כדבר חמור. הדתיים לא עולים להר הבית. וממילא הוא לומד גם שלא אסור לעלות. אז זו הסיבה שהרב אלישיב מאוד מאוד היה עקרוני בדבר הזה, גם אחרי פטירת חכם מרדכי אליהו, היה פעם אחת שבאיזה שיפוץ שמה של הגשר המוגרבים, שם נפל השלט. ובאו ואמרו לרב אלישיב, הורידו את השלט שאומר שאסור לעלות להר הבית על פי החלטת מועצת הרבנות הראשית. הרב אלישיב התקשר מיד, ביקש התקשרו לרב של הכותל, אמר לו, תזמין עכשיו שלט, אני אשלם לך את זה. תתלה חדש. אז אמרו, לא, כבוד הרב, זה לא, זה נפל בטעות, זה לא הורידו בכוונה, אנחנו כבר מטפלים בזה, אנחנו תולים. אמר, אם אתם לא תולים היום, אני אשלם, תעשה חדש. לא להתעכב. ככה זה בער בעצמותיו של הרב אלישיב, ורוב ככל גדולי ישראל הלכו בקו הזה, שאסור להתקרב להר הבית, לא בגלל שאין מקומות שאפשר להיכנס. ישנם מקומות שאפשר באמת להיכנס. יש דרכים שאפשר. הבעיה היא שיש לנו ערבות הדדית, על אחינו בית ישראל, שעדיין לא שומרים תורה ומצוות, ואנחנו צריכים לשמור עליהם בנושא הזה, שלא יעלו להר הבית,
זו הסיבה. בהרבה מאוד מהדברים שאתה רואה שאנחנו מתנהלים, זה לא מאבקי שליטה וכוח. נניח ובכותל עכשיו יקימו עוד רחבה רפורמית, כמו שרצו בזמנו להקים. תגידי, זה מפריע לך? ברמה האישית. יהיה לך את הרחבה שלך. מה אכפת לך מה הם עושים שם? אלא מה? מה הסיבה שנלחמים על זה? פוליטית? היה עדיף למפלגות החרדיות שלא, שיהיה להם רחבה משלהם, שיהיה להם... בשביל מה לחרדים להילחם על זה? אלא מה? יש לנו ערבות. זה לא הבעיה שלנו עם אותם הרפורמים. הבעיה שלנו שאחר כך הם יגררו את אחינו בית ישראל שעדיין לא שומרים תורה ומצוות. ואז, ברגע שהם יגררו איתם, יכול חס וחלילה להגיע לפה המצב, מה שקרה בארצות הברית. שם הם שולטים כמעט שלטון מוחלט. רוב הגיורים בעולם זה הם, רוב... ועל ידי זה נגיע למצבים קשים מאוד, לכן בזה, זה המלחמה. הערבות למען אחינו בית ישראל, שעדיין לא שומרי תורה ומצוות, היא רצון שנזכה, כולם ישמרו תורה ומצוות, וזה יהיה גם כן חלק מתהליך הגאולה. אני לא זוכר מי אמר את זה, אומר כל אחד שחוזר בתשובה זוכר מתהליך הגאולה, לא רק בפן של עוד מצווה מקרבת את הגאולה, לא רק זה. אומר, אדם שקם ועושה מעשה נגד כל מה שהוא התרגל לעשות, זה דבר שמגביל אותו למעשה. עד עכשיו הוא חי בלי שום... היה לו מה שנקרא אקט המצפן המוסרי שלו. הוא היה מחליט מה כן טוב, מה לא טוב. פתאום קבל על עצמו עול תורה ומצוות, תרי"ג מצוות, הלכות, לימוד תורה, ורוב הבעלי תשובה גם יודעים את הדרך כמה היא תהיה קשה. הם לא נכנסים בעיניים עצומות. ובכל זאת הם בוחרים לעשות את הצעד הזה, זה צעד של הוא בעצמו איזשהו גאולה פרטית לאותו האדם, אבל גם לכלל עם ישראל. זה בגדר נס, כל אחד ואחד שחוזר בתשובה, זה אם לא הקדוש ברוך הוא מסייעו ונותן לו את הכוחות לבוא ולעשות את הצעד הזה, זה צעד ש... זה אחד הצעדים הכי קשים שהאדם יכול לעשות. נכון שיש כאלה שעשו את זה בגיל 14-15, תגיד, אז הם לא חשבו. אבל ישנם גם אנשים שעשו את זה בגיל מבוגר, או כשכבר היו נשואים, וזה שמות את כל הבית וכו'. זה גם כן סוג של נס. נחזור להלכות שבת. נקדים ונאמר, יש לנו, אנחנו לומדים הלכות מוקצה, השנה היא שנה מיוחדת, היה לנו פורים המשולש. יש לנו גם כן פסח שחל ביום ראשון, דהיינו ערב פסח חל בשבת. בפורים המשולש המגילה בשבת לירושלמים הייתה מוקצה. למה? כיוון שגזרו חכמים שלא יקרוא במגילה בשבת, שמה ייקח אותה ויטלטל אותה ארבע אמות, ילך לרב שילמד אותו איך לקרוא את המגילה. כתבו הפוסקים וסבא מביא אותם להלכה בחזון עובדיה שבת, גם בחזון עובדיה פורים, שבשנה כזו שיוצא שבת חג הפורים, דיינו מה שקרה השנה, פורים המשולש, בזה אסור לטלטל את המגילה, גם אם אני רוצה לקרוא בסתם. אני כבר קיימתי מצד קריאת המגילה, אני כתקנת חכמים, ביום שישי כבר קראתי. אפילו אחי, בשבת זה מוקצה, מאותה סיבה שגזרו לא לקרוא בשבת. זה דין אחד שכבר עברנו. שבוע הבא, בעזרת השם ביום שבת, המצות שלנו, אני לא מדבר על המצה המכונה, גם אדם שלוקח מצה מכונה, מצה שמורה, הוא מביא ממנה לילד שלו. אין לו בעיה, זה לא אכפת לו לתת ממנה מצה אחת לילד, נכון שזה עולה יחסית יקר, אבל זה נותנים לילדים גם מזה. אבל המצה עבודת יד. אני הולך וקונה מצות עבודת יד מהודרות שיהיה לי לליל הסדר. לי בשבת זה לא ראוי. אני לא יכול לאכול מזה, זה כמו שהגמרא אומרת, זה כמו אדם שבא על ארוסתו בבית חמיב. אי אפשר, צריך חכות, שיהיה לו טעם של מצה מיוחדת כשהוא מגיע לליל הסדר. טוב, זה האדם המבוגר. אבל לקטן, קטן שלא מביא מסיפור יציאת מצרים, מותר לתת לו. אפילו אחי, מתי מותר לתת לו? כשיש הסתברות ומציאות שאני אתן לו. האם המצות היקרות שאני הולך וקונה ביוקר, אני אביא מזה לילד שלי? רוב ככל בני האדם לא נותנים לילד מהמצה הזו. ולכן, אדם שלא נותן מהמצה הזו לילד, המצה הזו לא ראויה לכלום. לאכול אותה באותו יום,
הוא לא יכול לאכול. לילד, הוא לא ייתן אותה. אם כן, זה דומה לפירות טבל. למדנו שפירות טבל נקראים מוקצה מחמת גופו. למה? אפילו שזה ראוי לבהמה, הוא לא ייתן את זה לבהמה. ללכת לתת לבהמה פירות טובים, הוא לא ילך ייתן. והוא בעצמו לא יכול לאכול, כי זה עדיין טבל. אותו דבר גם פה, לאכול בעצמו הוא לא יכול. לילדים, הוא גם לא ייתן. ולכן המצה בשבת הבאה תהיה מוקצה מחמת גופו מהבוקר עד הלילה. אחרי יצאת הכוכבים, זה כבר הפך להיות חזרה מצת מצווה. עד רבה, אתה כבר צריך להתחיל לאכול את זה. אמנם לא מיד, אנחנו מתחילים קידוש והגדה וכו', אבל כבר מבחינת הראוי, זה ראוי לאכילה מיד. ברגע שנכנס ליל הסדר, התקדש החג, צאת הכוכבים 20 דקות אחרי השקיעה, כבר אתה יכול לאכול מהמצה הזו. אין שום בעיה לאכול מהמצה הזו ברגע שכבר הגיע צאת הכוכבים. לכן במוצאי שבת, ליל הסדר, זה כבר לא יהיה מוקצה. אבל מהבוקר של שבת עד השקיעה, עד צאת הכוכבים, לא תיגע בו יד, אל תיגע במצות בכלל. יש כאלה שרצו לומר, לא תוציא מהמקפיא. אל תוציא מהמקפיא. הם מוקצה, איך תוציא מהמקפיא? שמעתי שאפשר, אחרי זה אני שואל. המצה שלנו, המצות פיתות, אדם מקפיד עליהם ולא נותן לילדים. אם אתה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותך להיות עשיר גדול, או אתה חבר של בעל המאפייה, והוא נותן לך, אתה קונה קילו אחד, אתה מקבל 4 קילו, וגם ככה יישאר לך לכל השבוע כולו, יישאר לך מצות, אז שם אני מסכים איתך, אתה לא אכפת לך, גם בערב חג יבוא אליך הנכד, סבא אני רוצה מצה, תביא לו בשמחה. למה? יש לך כמות גדולה מאוד, לא אכפת לך על המצות האלה, שם זה לא יהיה מוקצה, אין ספק. אבל בגלל שאנחנו בדרך כלל קונים במצומצם, אנחנו קונים רק בשביל ליל הסדר. אני כשאני הולך למאפייה, אני מחשבן כמה קילו זה יצא לי, אם אני קונה רק לעצמי, אם אני קונה גם לאחים, אנחנו חשבנים את ה... גודל, סדר גודל, כמה אנחנו צריכים. אני לא קונה, לא בשביל חול המועד, ולא בשביל שבת חול המועד. השנה זה יוצא שביעי של פסח, אבל אני לא קונה גם בשביל שער החג. שער החג אני אוכל את המצות מכונה של יהודה קוקה, של אלפרין. זה מה שאנחנו רגילים לעשות. עכשיו, כמו שאמרתי, המצה מכונה היא לא תהיה מוקצה. המצה מכונה, אין לה דין שמוקצה. למה? אפילו מצה מכונה יקרה, מצות שמורה, חי רגעים וכו', שזה עולה בערך 40 שקל לקילו, 35, משהו כזה. אז בזה אני אתן לילד מצה אחת. נכון, זה דבר יקר. אבל זה האוכל שאנחנו נאכל כל השבוע כולו. אז אני מתחיל כבר משבת בבוקר לתת לו מזה. אין שום בעיה. בזה אני לא מקפיד. היות ואתה לא אוכל ממנה, אסור לך לאכול ממנה בשבת, נכון? אסור, יש לנו הלכה שאסור לאכול בערב פסח מהמצה. זה חומרה, זה לא הלכה, כאילו... זה הלכה, נפסק ההלכה. לא אוכלים מצה בערב פסח. לא, מה שיהיה לא אוכל לתיאבון. כן, אבל לא, זה הלכה. עכשיו, אתה לא אוכל, נכון? אתה לא אוכל. לתת לילד שלך, אתה גם לא תיתן כי זה מצה יקרה. לא עד כדי כך, לא עד כדי כך איסור שלא אוכל. לא, לא אוכל. לא אוכלים, לא אוכלים, זו ההלכה. לא אוכלים. זה לא, יותר מזה, אתה יודע שבחזון עובדיה פסק, גם זה יש הקשר להשנה, לגבי אם אני לוקח קמח מצה, ועושה ממנה עוגה. אני רוצה לאכול מהעוגה הזו בסעודה שלישית. אפוי, לא מבושל, פוסק בחזון עובדיה, שהיות ויש מהפוסקים שאומרים שזה עדיין נקרא מצה. זה שהוא תחן אותה והפע אותה עוד פעם, זה לא ביטל את תורת המצה. רק אם אתה מבשל או מתגן, אתה מוריד את זה מהדרגה של המצה. אפילו שהברכה של זה מזונות, ההוגה הזו אין ספק שהברכה שלה מזונות. אני לוקח קמח מצה, אופה אותה, עושה ממנה ההוגה, הברכה תהיה מזונות ודאי. אבל כותב בחזון עובדיה שהיות ויש מהפוסקים שאומרים שאפשר לצאת בזה בדיעבד ידי חובת מצה בלילה, כי זה בצורה של אפייה עדיין, זה לא יתבטל מהאפייה הראשונה, אסור לאכול את העוגה בצורה הזו, ולכן אומר לא לעשות את זה, אומר רק לעשות או מצה מתוגנת או מבושלת, לא לעשות את המצה על ידי קמח מצה, שאתה מערב אותו עם עוד דברים, ואופה את זה עוד פעם.
אתה רואה שאנחנו כן מקפידים על ההלכה הזו בכל שנה ושנה, לא רק בשנה הזו. גם בשנה הזו אנחנו באים, אפילו שזה מתנגש לנו עם סעודה שלישית, אנחנו מוצאים פתרונות. לפי דבריך, אם זה לא הייתה הלכה, הייתי בא ואומר, כל שנה ושנה יש עניין, תחמיר. אבל השנה שלא יתנגש לך עם סעודה שלישית, תאכל מצות. למה לא אומרים ככה? למה השולחן ערוך אומר, תעשה מצה מבושלת, מצה מתוגנת? תעשה מצה עשירה, תלוש ותעשה מצה עשירה לבד. למה מרן מגיע עד שם? תאכל מצה, סעודה שלישית, מצווה חשובה מאוד. עד כדי כך שיש אומרים שמי שלא אוכל סעודה שלישית בשבת, לא, שתי הסעודות הראשונות, הוא אכל את אהבת עצמו, לא לכבוד שבת. כך מביא מרן אחידה. אם כן, מה נגיד? אלא מה? אנחנו לא אוכלים. לא אוכלים את המצה, בשבילנו היא חמץ. היא לא חמץ, סליחה. בשבילנו היא לא ראויה לאכילה. בשביל הילד, אני גם לא אתן לו, כי זה לא ראוי לאכילה גם כן. לילד אני לא אתן הרי. זה דבר יקר. אולי בלילה, אם הוא יבקש, אחרי שאני כבר מתחיל לפתוח את המצות, ואני רואה שנשארה לי חתיכה אחת, שאני לא חייב אותה, אולי אני אתן לו איזה חתיכה קטנה. אבל לתת לו מצה שלמה? או בצהריים לתת לו? זה כבר הרגילות לא לתת לילד. היות וזה הרגילות, זה הופך להיות מוקצה. אלא אם כן, תבוא ותאמר, אני נותן לילדים. מי שאני קונה את זה, הילדים מקבלים. זה כבר משהו אחר. זה לא יהיה מוקצה במצב הזה, אבל על פי רוב אנשים מקפידים מאוד על המצה של הלילה, מקפידים על זה ביותר, שלא לתת ולא, שלא ישבר מצד אחד, או שהילדים לא יאכלו מזה כי המחיר של זה מאוד יקר. לכן באופן הזה זה יהיה באמת מוקצה. זה, אבל זה דבר אינדיבידואלי. במוקצה, כמו שאמרנו הרבה פעמים, מסתכלים על כל אדם לגופו. אם אני עשיר ונותן בשופי לילדים שלי, אז בשבילי זה לא יהיה מוקצה. אם אני מתקמצן על זה, אפילו שאני עשיר, גם בזה, זה יהיה בשבילי מוקצה. הכל תלוי אם זה ראוי או לא ראוי לאכילה, ומי שראוי לאכילה במצב הזה, זה רק הילדים הקטנים שלא יודעים לספר ביציאת מצרים, ממש ילדים קטנים מאוד, רק עליהם אנחנו יכולים לתת להם מהמצה הזו. זה האופן שבו זה לא יהיה מוקצה. מה? מוקצה אחת גופו. כמו טבל. כמו טבל וחלה שלא הופרשה חלה. אפילו שאחר כך הוא עופה אותה, אבל לפני שהוא עופה אותה, היא מבושלת, היא לא מבושלת, היא הפכה להיות תערובת של מצה עם ביצה, עם מיץ תפוזים, עם סוכר, עם מה שאתה רוצה. אמת, אבל זה לא עבר בישול. זה שאני עכשיו ארצה לקחת סלט ירקות, אני מביא דוגמה, כן? סלט ירקות ולחם, אני אקח לחם ואני חותך את הלחם ואני מערבב בתוך הסלט ירקות. אני עשיתי את הלחם הזה בישול עכשיו, בישלתי אותו? זה אותו דבר, הדוגמה שאתה מביא, זה כדי שיהיה בישול, אם אני אקח לפני האפייה, ישים את זה בתוך סיר עם מים, יעשה את זה בצורת בישול, לא בצורת אפייה יבשה. אני אשים את זה בסיר עם מים באיזשהו דרך, אתה תביא לי איזה מתכון מיוחד שאפשר לעשות את זה. באמת, זה שעשית את זה מקמח מצה, לא מפריע לי, כי זה עבר בישול. כמו שאנחנו אומרים על המצה עצמה, הרי המצה עצמה אנחנו אומרים, תבשל אותה, או תתגן אותה, מצוין. יותר מזה, לא רק תבשל אותה על האש ממש, גם כלי ראשון שהורד מעל האש. אני עשיתי מרק. אני לוקח את המצה, כשהורדתי מהאש, מכניס בעדינות את המצה, את כולם מטביע בתוך המרק. ברגע שזה שם כמה שניות, מה קרה למצה? היא בלעה מהמים הרותחים של המרק, נכון? היא הפכה להיות מצה מבושלת. אפילו שזה לא על האש. ברגע שזה נכנס, המצה עצמה, אתה מוציא אותה, היא כבר רותחת. זה כבר נהיה מצה מבושלת, ואתה יכול לברך עליה מצד אחד המוציא,
כי היא שלמה. מצא שהיא שלמה, כל חתיכה יותר מכזית לא יורד מתורת פת. אתה יכול לברך עליה ברכת המוציא מצד אחד, מצד שני, זה כבר מצא שלא ראויה ליל הסדר. היא לא ראויה ליל הסדר, תוכל לאכול אותה בסעודה שלישית שבוע הבא, זה הפתרון שכך אנחנו נוהגים. בכלל, שבוע הבא זה שבת מעניינת. כולם קמים בנצח חמה, שבת שכולם קמים כדי לאכול סעודה ראשונה, דן חמץ, אז צריך ללכת להתפלל בנצח חמה, וכולם כמעט התפללו מנחה גדולה. כדי להספיק את הסעודה של סעודה שלישית כמה שיותר מוקדם, לא להגיע שבע לחג, אז גם את זה משתדלים לעשות. מנחה גדולה, מיד אחר כך לאכול את המצה המתוגנת או המצה המבושלת. כמו שאמרנו, עד השקיעה אסור מצות. פירות, אורז, דברים מעין אלו, אפשר לאכול במשך כל היום כולו, כמו כל שנה. זה ההלכה לא משתנית. רק בשקיעה יהיה אסור להמשיך לאכול, שם צריך כבר לחכות, להתפעל ערבית ולעשות את הקידוש, רק אחר כך יהיה אפשר לאכול. השנה, כמו שכבר הזכרנו, יש לנו מעלה מיוחדת שאפשר לנוח טוב לפני החג, כל אחד ואחד ינצל את זה. גם אדם שבדרך כלל לא ישן צהריים בשבת, בשבת הזו, בעוד שבוע הבא, ישן צהריים, לא רק הוא, גם בני ביתו. יבקש מהאישה, יבקש מהילדים, יבקש מהנכדים, מכולם יבקש לישון בצהריים, כדי שיהיה להם כוח במוצאי שבת, ליל לסדר, לשבת ולקיים את מצוות, והגדת לבנך. זה המצווה שיש לנו לילה אחד בשנה, מצווה כל כך גדולה, שהרבה פעמים האמא לא מרוויחה את זה. היא צריכה שהכל יהיה הכי מסודר והכי טוב, והיא עובדת עד כניסת החג. היא לא מסוגלת לנוח לפני כן. השנה, היא לא יכולה לעבוד, יש שבת. אז היא יכולה לנוח. תגיד לה, תנוחי, סוף סוף. תגיד לה, השנה אני שמח שליל הסדר, את תוכלי ליהנות ממנו. למה? את לא תעבדי קשה, תוכלי לנוח, כל העבודה נגמרת בכניסת השבת, ויותר מזה, כבר את לא תוכלי לעבוד. וכך צריך לנוח, זה הדברים ששבוע הבא בעזרת השם יהיו לנו בשבת. אז זה צריך לשים לב את ההלכה הזו של המוקצה, לשים לב על זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. יש עוד דבר חשוב שכדאי להזכיר, זה לשתוף את חסרות וזה מערב ומערב, או להכין את החסה ואת הכפה. כל שנה בלכתחילה אומרים להכין את החסה והכרפס במנות של כזית, לשקול אותם לפני כן. כמו שלמדנו, יש מהפוסקים שסוברים שאסור לשקול אפילו שקילה של מצווה. להלכה אנחנו לא פוסקים את זה, להלכה מי שלא שקע לפני החג יכול לשקול בחג. זה ההלכה. כך נפסק להלכה, אבא בעצמו כל שנה, כל פעם היה, זה כן כזית, זה לא כזית. היה לו את המשקל הקטן הזה, היה לוקח, מסתכל, אומר זה כן יש בזה כזית. אבל, מלכתחילה, מי שיכול, יכין מערב חג. עכשיו, איך תכין מערב חג? מערב שבת. כיוון שבשבת עצמה אתה לא יכול להכין לצורך מוצאי שבת, כיוון ששם זה פעולה ממשית. זה לא כמו שאני מוציא מההקפאה משהו. אם אני נגיד צריך להוציא חתיכת בשר מההקפאה, כדי לבשל אותה בלילה, זה מותר. אני רק רוצה את עם ההקפאה, זה לא, לא, אתה לא עושה עבודה מסוימת. אבל לשטוף את החסות, לטפל בהם, זה כבר מלאכה שאותה יהיה אסור לעשות. נצטרך לעשות את זה או מערב חג, או מיד בצאת שבת, עד שאנחנו הולכים להתפלל וחוזרים, שהאישה תשרה את זה מיד, איך שיוצא שבת. 20 דקות אחרי השקיעה, שהיא לא תסתכל בלוח. נניח השקיעה תהיה בשעה 7, שב 7 ודקה, אני לא בטוח. נניח 7 ודקה תהיה השקיעה, 7.21, 7.22, היא מוציאה את החסה מהאריזה ומתחילה לשטוף אותה, למלות את הבריכה של המים בכיור, ולהשרות את זה במים שלא יהיה תוליים. זה אפשרי, זה לא דורש הרבה עבודה. זה בסדר, אפשר לעשות את זה גם בליל הסדר עצמו. אבל מי שיכול לפני כן, כבר ביום שישי, עד רבה. הבעיה היא שלהבדיל מכל שנה, ביום שישי עדיין יש חמץ בבית. ולהרבה אנשים הם לא מסוגלים
את ה... הם רואים חמץ, הם לא מסוגלים עדיין להתעסק עם הכשר לפסח. זה מפריע להם מאוד, התערובת הזה בין זה לזה. לכן, יכול להיות שיש כאלה שיגידו לך, לא, מה פתאום, אנחנו נפתח את החסה, אולי תקבל חמץ, אולי זה, אולי זה. טוב, עשו מיד בצאת שבת, יחכו 20 דקות אחרי השקיעה, 20 דקות אחרי השקיעה זה כבר צאת הכוכבים, ויוכלו להתחיל להכין את זה. עד שאנחנו נחזור מבית הכנסת, זה לפחות, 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 חצי שעה או 40 דקות, כיוון שיש לנו גם את ההלל, זה לילה היחידה בשנה שאנחנו אומרים בה את ההלל, אז מטבע הדברים, התפילת הערבית לוקחת בערך חצי שעה, וגם בתי כנסיות לא עושים 20 דקות מהשקיעה. הם בדרך כלל מושכים יותר, או 27 דקות, או 35 דקות אפילו, כי בגלל שזה צאת שבת, מחכים שהיא כמו צאת שבת בלוח. אז בדרך כלל יהיה את הזמן בליל מוצא חג, ליל החג, ליל הסדר, למוצא שבת, ליל הסדר, יהיה את הזמן לטפל בחסה, מי שעדיין לא הספיק לפני כן. אבל כמובן שמי שיכול לפני כן להכין את זה בסקיות, זה דבר יותר טוב ויותר מומלץ. זאת ההצעה של רבים עשה משהו. כן, אבל זה דבר שכל שנה, כל שנה, במיוחד מי שעושה סדר גדול, לבוא עכשיו לשקול לכל אחד ואחד, זה נהיה מטרד. זה מפריע. עכשיו זה יוצר בלגן. כשאנחנו לא מדברים מנטילת ידיים, עד אחרי כורך, אתה עושה, מוציא מצה, מרור, כורך. כל פעם, עכשיו יש כאלה מדברים, ויש, לא, לא מדברים עכשיו. ודאי שאם אתה לפני נטילת ידיים, תחלק להם לכל אחד את השקית שלו. זה יש כאן, בכל שקית יש כזית מרור. כזית אחת, אתה אוכל חסה לבד, כזית אחת יהיה לך בתוך הכורך. או אפילו במצות עצמם, לפני הסעודה, תחתוך מהר ותכין לכל אחד כזית, שיהיה לו שתי כזיתות, וכזית לכורך, זה עדיף. כך הסדר יזרום יותר. ככל שהסדר זורם, ולא מתעכבים על דברים מסביב, נכנס פחות לצנות. נכנס פחות לצנות, נשאר האווירה רצינות. אבל ברגע שהאבא צריך עכשיו להתחיל לשקול, ולא מספיק, וכן מספיק, ותביאו לי עוד מצות וכו', אז תמיד יהיה שם איזה ילד שיתחיל לנצל את הפרצה הזו, ולהפוך את הלילה הזה גם לאיזושהי אווירה של לצנות, זה ודאי שעדיף מראש להתכונן, במיוחד אדם שזכה ויש לו בן פורת יוסף משפחה גדולה, שם צריך להתכונן. אדם שהם זוג צעיר, או זוג שניים, שלושה ילדים, בסדר, אז הוא לא הכין מראש, הוא עושה את זה תוך כדי, זה לא באמת מסובך. אבל ברגע שאתה מארח ויש לך סדר גדול, שם המשמעת והסדר מאוד תלוי ברצף. ברגע שאתה מתחיל, אתה מתפזר, זה כבר יוצר בעיה. לכן בזה כן כדאי להכין את הכל מראש, לא יהיה בזה גם את הספקות, כן אכלתי כזית, לא אכלתי כזית, זה מספיק, זה לא מספיק. ברגע שאתה מביא לגוח את השקית שלו, הוא יודע, הוא צריך לגמור אותה, ועל ידי זה הוא יודע שהוא אכל את השיעור של הכזית. בסוף השיעור שבוע שעבר דיברנו על נעליים חדשות שמותר להוריד אותם מעל הדפוס, כיוון שפוסקים כחכמים שזה כבר נקרא כלי. היום נמשיך במקרה הכפוך. אומר מרן, סימן שינחי צפתי דבב, סנדל שנפסקה רצועה פנימית, עדיין תורת כלי עליו, הוא מותר לטלטלו. נפסקה החיצונה, בטל מתורת כלי ואסור לטלטלו. ואם הוא בקרמלית, מותר לקרוך עליו גמילך, שהוא מאכל בהמה את הקנוש שלא יפול מרגליו, ובחצר שהוא נשמר שם, אסור. הגמרא במסכת שבת, בקוף י' ב' עמוד א', אומרת שם, תניה, סנדל שנפסקו שתי אוזניו, או שתי תרסיותיו, או שניטל כל הכף שלו, טהור. אחת מאוזניו, אחת תרסיותיו, או שניטל רוב הכף שלו, טמא. רבי יהודה אומר, נפסקה פנימית טמא, החיצונה, טהור. הברייתא מביאה לנו לגבי נעל שנקראה. אומרת הברייתא, אם נקראו שני הצדדים של הרצועות, זה כבר לא ראוי להיות נעל. לכן, הנעל הזו, אם היא נטמאה, היא לא קבלת טומאה, והנעל הזו נהיית טהורה. או כל החלק התחתון נקרא, גם כן זה כבר לא נחשב כלי, והנעל הזו תישאר תמיד טהורה. אם זה רק צד אחד של הרצועה נקרא, צד אחד עדיין זה נשאר בגדר כלי, ויהיה טמא.
רבי יהודה אומר, לא, לא תמיד, לא ככה תמיד, אלא זה תלוי. אם נקרא בצד ימין, תמיד בצד ימין, סליחה, זה תלוי בנעל. בנעל ימין בצד ימין, בנעל שמאל בצד שמאל, זה הצד החיצוני שפונה כלפי חוץ. אם זה נקרא, יהיה טהור. אבל אם הפנימית נקרא, יהיה תמה. למה? מסבירה הגמרא ואומרת, הפנימית, אדם ראוי לתקן אותה. למה ראוי לתקן אותה? נכון שהתפר והתיקון הוא לא יפה, אבל עדיין, בגלל שזה כלפי פנים, לא כל כך שמים לב לתיקון הזה, ולכן כן רגילים לתקן אותה. אבל החיצונה, הצד החיצוני, בזה אף אחד לא יבוא ויתקן, כי זה כבר לא ראוי ולא מכובד. והגמרה שם, רבי יוחנן מתרץ כל הדרך, ואמר את התירוצים של רבי יהודה. אמנם רבין אומר בשם רבי יוחנן שההלכה לא כמו רבי יהודה, אבל הפוסקים הראשונים הכריעו לנו כרבא בר חנה בשם רבי יוחנן, שההלכה כרבי יהודה, שאם זה הפנימי מותר, נשאר, זה יהיה מותר ללבוש אותו בשבת, כי הוא לא הפך להיות מוקצה, כיוון שהוא גם מקבל טומאה עדיין. חיצוני, זה כבר לא ראוי לתיקון, ובזה זה יהיה מוקצה, זה לא יחשב להיות כלי. אם נפלה לו הנעל בצורה הזו, בקרמלית, שם, מפני כבוד הציבור, ושלא יאבד את הנעל, מותר לו לקשור את זה עם גמי לך, ולהיכנס עם זה לבית. אבל אם זה במקום שמשתמר, יהיה אסור לו לעשות את גם את הפתרון של הגמי לך, אלא יוריד את זה מיד. בזמננו, הנעליים שלנו הם לא כמו בזמנם. בזמנם זה היה חתיכת נעל בכף הרגל, ורצועות מעלות את החתיכות של האור לחפות על הרגל ולקשור את זה על הרגל. כך הייתה הדרך. ברגע שהרצועה נקראה, הנעל הזו לא ראויה, היא לא נחשבת כלום, היא לא כלי. אבל היום בזמננו, אם נשווה, מה זה הרצועה של זמננו? הסרוכים. הסרוכים. או אני יש לי סקוטש, יש נעליים עם סקוטש, גם זה, זה יהיה הרצועה של זמננו. נניח ונקרא לי הסקוטש, אני יכול ללבוש את הנעל? הנעל עדיין ראויה ללבישה. היא עדיין כלי. זה לא מוריד אותו מלהיות כלי. עכשיו, יש כאלה שזורקים במצב הזה? בסדר. אני עוד לא החלטתי לזרוק. אם אני לא החלטתי לזרוק את זה, זה לא יהפוך להיות מוקצה. כך מביא מגן אברהם וכותב שבנעליים של ימינו לא יהיה מוקצה אם נקרא הרצועה או דבר מעין זה. אבל מצד שני, מביא המשנה ברורה ואומר, אדם שיש לו נעלי עקב, והעקב נקרא, נפל לו עקב. אומר, במצב הזה זה כן יחשב להיות מוקצה. למה? כי אי אפשר ללכת בזה. יהיה לו רגל אחת גבוהה, רגל אחת נמוכה. אי אפשר ללכת בצורה הזו. זה ילך לביטוח לאומי אולי ככה כדי לקבל נכות. אבל ברגיל אף אחד לא ילך במצב הזה בלי עקב. ולכן במצב שנפלה העקב, או שהסוליה נקרעה לגמרי, אם קצת נפתח, לפעמים בנעליים קצת נפתח הסוליה, זה לא נורא, זה עדיין הולכים עם זה, זה לא משמעותי. אם מוצא שבת, הוא יום ראשון ייקח את זה וידביק את זה, בסדר. אבל אם כבר זה הגיע למצב שחלק ניכר מהסוליה נופל, חלק ניכר מהסוליה, בזה הוא כבר לא יכול ללבוש את זה, זה יהפוך להיות בשבילו מוקצה. עד אם הוא רוצה לתקן את זה, אני לא יודע אם היום יש מציאות לתקן דברים כאלה, פעם הסנדלרים היו מתעסקים עם זה. אני חושב שהיום הם, גם הסנדלרים נהיו עצלנים. הם עושים דברים מסוימים, לא כל דבר. הרבה דברים אתה מביא לו, אומר לך, לא, זה אי אפשר לתקן. בוא נעלה ב-50 שקל. זה כן, בסדר. אמת, אמת, אמת. יש בגאולה אחד. יש סנדלר יצחק. אני בדרך כלל הייתי הולך אצלו לתפור נעליים כשאני קונה אותם. כשהייתי קונה, הייתי הולך לתפור אצלו שלא יקרה סוליה שיחזיק יותר זמן. יש, נשאר. אבל אתה רואה, זה בודדים. כשאני הייתי ילד, לא לפני הרבה מאוד שנים, בכל פינת רחוב הייתה בודקה של סנדלר. בכל פינת רחוב. מה, נתקעת בלי סרוכים?
בדרך לתלמוד תורה, תעבור, תקנה שרוחים. היום, כדי לקנות שרוחים, צריך למכולת כבר. זה כבר לא קשור לסנדלר. מאיפה? רק בסופר, במכולת, במקומות כאלה יש שרוחים. אבל, כמו שאמרנו, אם נקרא לי השרוך בשבת, לא, או השרוך, או לפעמים, לא נקרא השרוך, נקרא איפה העיגולים שבתוכו הוא נכנס. גם זה, זה לא יהפוך את הנעל להיות מוקצה. אני יכול להשתמש בשרוך, גם אם זה לא בכל החורים. גם אם חור אחד אני אדלג, עדיין הנעל הזו ראויה ללבישה, וגם ברוב המקרים לא ישימו לב בכלל שדילגת על אותו החור שלא קשרת בחור הזה, זה עדיין לא יהפוך להיות מוקצה, לענייני תאומה וטהרה, במהרה יבנה בית המקדש, זה עדיין יקבל תאומה. זה יהיה כמו כלי רגיל. רק במצב שזה יוצא מכלל שימוש, יוצא מכלל להיות כלי, בזה אנחנו נדון אותו כמוקצה, היום במציאות שלנו, רק שנופלת הסוליה או העקב. עליו אחי, אין לי ציור לומר לך איך זה ייחשב מוקצה בנעליים שלנו. כן. בנעל ישנה? למה לא? למה שיהיה אסור? הנעל ראויה? בנעל חדשה, בנעל חדשה אמרו שזה מכה בפטיש. בנעל חדשה, בלי שרוחים, זה מכה בפטיש. בנעל ישנה, יכול להיות שאנחנו לא נאמר שזה יהיה בגדר מכה בפטיש. כי הרי אתה מוציא את הישן ושם חדש. אז יכול להיות שזה לא, לא יקרה. אתה רוצה, אני אעיים בזה, אבדוק בצורה יותר מפורשת. אבל על פניו, אני זוכר לגבי נעל חדשה שכתבו שעשו. אני זוכר לגבי נעל חדשה. לגבי ישנה, אני לא, לא זוכר להגיד לך עכשיו ב-100 אחוז. אתה רוצה, בלי נדר, אני אבדוק, אגיד לך שבוע הבא. זה כמו לסגור כפתור בחליפה. בלי זה, אתה לא יכול לסגור את החולצה, נגיד את החולצה. אתה יכול, אתה לא יכול לרוץ. אתה יכול, אתה לא יכול לרוץ. אתה יכול, אתה לא יכול לרוץ. יש הבדל. יש הבדל. אתה יכול, עם נעל בלי שרוחים, אפשר ללכת. אפשר לקשור את הקשר האחרון למעלה, רק אחד, ובשני החולות האחרונות, מה שנשאר הוא מהחצי שנקרא, כן? יכול לקשור, ודאי לקשור. יוריד כמה חור מאחור, ולקשור, כן, אפשרי, אבל... אפשר, למה? אפשר. אפשר, אני הכרתי הרבה אנשים שהיה להם נעל עם שרוחים, הם עצלנים. הם היו פותחים את השרוך, קושרים אותו ממש רפוי. הוא לא תופס להם את הרגל, משוחרר מאוד. אתה רואה אותו, הוא מוריד את הנעל. הכהנים לפעמים גם כן, כשהם לובשים, אצל הכהנים זה יותר מצוי, כשהם לובשים חזרה, אז הם לא קושרים את זה קשר מלא, כדי לא להגיע לעניין של נטול ידיים עוד פעם, אין להם כוח עכשיו, עכשיו הם נטלו ידיים, עלו לברך אותנו. כשהם יורדים, אז אתה רואה אותם שהם משאירים את הנעל ככה עם שרוחים פתוחים, והם הולכים. אפילו נעליים אלגנט. כל שכן נעלי ספורט, שהנעל עצמה יותר צמודה על הרגל, נעל ספורט, אני אפתח לך עכשיו את השרוחים בנעל ספורט, אתה יכול ללכת איתה רגיל. נכון. נעל ספורט היא בנויה יותר צורה צמודה. אבל בלי שנוגע בשרוחים שאתה גם קצת ידיים, בשביל של נעל? לא, אם נגע רק בשרוחים, לא. כי השרוחים האלה נקיים. נקיים, השרוחים שלנו נקיים. השרוחים נקיים, זה לא כמו הנעל עצמה, שהיא, אתה דורך על דברים ברחוב, לא תמיד אנחנו שמים לב על מה אנחנו דורכים, אז הנעל הזו... אם נגעתי קצת בנעל למעלה, טיפה אפשר לסרוך, נוגע בנעל, אתה צריך נוגע את ידיים? לכאורה על פניו לא יצטרך, אבל לא חילקו בזה. בשרוחים ראיתי שחילקו, כתבו שאם זה רק שרוחים, לא יצטרך. אני ראיתי כהן אחד שיש לו כמו, יש נעליים, שיש להם כמו לולאה מאחורה. בחלק העליון, הוא הכניס עם זה והכניס את הנעל. אז אמרתי, זה יכול להיות שהלולאה הזו, אנחנו נקרא לה כמו השרוחים. שהוא יכול לגוע בזה, וזה לא יחשב, כי זה לא מתלכלך. זה מחובר לנעל. נכון שזה מחובר לנעל, אבל זה נפרד מהנעל. זה לא הנעל עצמה. זה תפור לנעל, לא אומר שזה לא תפור לנעל. אבל זה כאילו כביכול תוספת שמוסיפים על הנעל, יכול להיות שגם בזה נאמר שלא צריך נטילת ידיים. זה סוג של, כן, זה תוספת, זה כמו, לפעמים אפילו זה בד, זה בד שתפור לאור. אז בזה, יכול להיות שבזה נוכל לומר שזה ייחשב כמו השרוחים, שלא יצטרך לשטוף את ידיו ברגע שהוא מכניס את זה. ראיתי את זה אצל כהן אחד בשבת, אז אחר כך דיברתי עם חבר שהיה שם, תראו, אולי נאמר שזה כמו שרוחים, הוא אמר לי, כן, יכול להיות. יש מציאות שזה ייחשב גם כן כמו הנושא הזה של השרוחים. אומר מרן צפתי זין, חלוק שכיבסו אותו ותחבו בו כנה לתלות בו לייבשו.
יכול להיות שאותו בעל הקנה, אבל ייקח הקנה מתוכו אסור, לפי שאינו כלי. ואם תחמו בו כלי, מותר לטול מתוכו, אפילו הוא מלאכתו לאיסור. קירה שנשמטה אפילו אחד מרקותיה, אסור לטלטלה, הגעה וכן תסל ארוך, שנשמט אחד מרגליה, כל שקל שתיים, דה אסור לטלטלה ולהניחה על תצל אחרת, ולשב עליה, אפילו נשברה בעוד יום, אלא אם כן ישב עליה כך, פעם אחת קודם השבת. גם אסור להכניס הרגל שם, משום בניין. הגמרא במסכת שבת בקוף מם עמוד א' אומרת לנו אמר רב חסדא אי קטניתא משלפו לדידה מקניה שריה קניה ממנה אסור. אומר רב חסדא יש לי כביסה בגד שתלוי על הקנה, אומר את הבגד להוציא מהקנה מותר, את הקנה מהבגד יהיה אסור. ואמר רבה ואם כלי הוא מותר. יש לך, יש לך, אני אביא דוגמה על דבר שיותר מציאותי בזמננו, ועל פי זה נבין איך היה בזמנם. יש לי את הקולב, אני יכול לתפוס את הקולב ואותו להוציא מהחליפה. אני תופס את הקולב, אני מזיז אותו והחליפה נופלת מהקולב, נכון? או שאני יכול לבוא, לא נוגע בקולב, מגיע לחליפה, מוציא אותה מעל גבי הקולב, את הקולב לא נגעתי בו. נכון שהוא קצת יזוז, אבל לא נגעתי בו, נכון? אותו דבר גם היה בקנה בזמנם. הקנה, התפקיד שלו היה, היו שמים אותו בין השרבולים, להחזיק את הבגד, שדרך זה היו תולים את הבגד לייבוש. זה היה הצורה שלהם. אומר רב חסדא, הקנה הזה הוא מוקצה. למה? אומר רבה, מתי זה מוקצה? שזה לא כלי המיוחד לכך. אבל אם הוא שם שם כלי, כלי קיווי, בזה זה יהיה מותר גם להוציא את הכלי מתוך הבגד. אז שרב חסדא דיבר, מה הוא דיבר? בעצים העומדים להעסקה. בזמנם לכל בית היה מחסן עצים, לא רק בשביל הכביסה. היום בזמננו, אם בן אדם יחבש בצורה הזו, אז יהיה לו עצים בשביל הכביסה. לא יהיה לו, אין לו משהו עם העצים, לא מבשלים היום בעצים, וגם ברוב ככל הבתים גם לא מחממים בעצים. יש בתים של עשירים, הייתי כמה, יש להם אח מעצים. אז הם קונים, מגיע להם בלה של עצים, והם שמים ומתחממים מזה בחורף. אבל ברוב הבתים אין עצים. העצים, גם אם יהיה עץ בשביל לייבש כביסה, גם אם אדם עכשיו ירצה לייבש בצורה של פעם, אז זה כבר יהפוך להיות כלי, הוא מייחד את זה. כמו חריות של דקל, שאנחנו נלמד בסעיף כף, שאם אדם לוקח ענף דקל ומייחד אותו לישיבה, זה הופך אותו להיות, במקום מוקצה מחמת גופו, הופך להיות כלי. גם פה זה יהיה כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו או מקומו יהיה מותר, ופה זה נחשב צורך מקומו. אני צריך את הבגד שעליו, זה יחשב צורך מקומו, וזה מה שרבה אומר לנו, שאם זה כלי, בזה יהיה מותר בין להוציא את הכלי מהבגד, בין להוציא את הבגד מעל גבי הכלי. עכשיו, המשנה ברורה פה על המקום מביא דין לגבי ההלכה שלנו. אומר המשנה ברורה, אומר שכל מה שתחוו בו קנה וכו', אומר כל זה כשזה היה מערב שבת, כי בשבת אסור לתלות כביסה. אומר עוד הלכה, אומר וגם בכניסת שבת לא היה בו תופח על מנת להתפיח. למה? למדנו למעלה בסימן שין א', שאם נכנס והתרטב לו הבגד, אסור לטלטל את הבגד הזה. למה? שם הישחת. רק אם זה, למדנו שם גם כן שאם יוצא מהמקווה או משהו, אם זה יש מישהו שיזכיר לו, עשרה שיקחו איתו ביחד את המגבת, יהיה מותר. עכשיו, במשנה ברורה, בכניסת שבת, אם הבגד הזה היה רטוב, אתה תעלית את המכונה בשעה חמש, תבוא בשעה שש, בין השמשות, תיגע בכביסה, כביסה עדיין רטובה. אולי בקיץ היא מתייבשת תוך שעה. עכשיו בחורף זה לא מתייבש תוך שעה, ועדיין הכביסה רטובה. אומר המשנה ברורה, הכביסה הזו שתלית ועדיין רטובה בכניסת השבת, מגודי התקצאי בבין השמשות, התקצאי לכול היום, כל היום כולו, אסור לך להוריד את הכביסה הזו מהחבל, גם אם אתה צריך עכשיו, תלית שם גרביים, ואתה צריך גרביים בבוקר, אין לך עכשיו גרביים בארון, רוצה לקחת גרביים? אומר לך המשנה ברורה, עכשיו הם יבשות, אסור לך לקחת את הגרביים האלו, למה? כיוון
שזה היה מוקצה בכניסת שבת. סבא מביא גם בלוויית חן וגם בחזון עובדיה, מביא כמה וכמה ראיות שלא כמו המשנה ברורה. דין ראשון, אמרנו שעשרה יכולים להסתפק באלונטית אחת ולהביאה אחר כך לבית. שלמה? רבים מדקרי הדד, רבים מזכירים אחד לשני. למדנו למה בסימן שין א' דברי העליה רבה, שהעליה רבה אומר, באמת זה לא דווקא עשרה, גם אם יש שניים ואחד יזכיר לשני, אני מזכיר לך, אתה מזכיר לי, מותר לנו לסחוב ביחד את המגבת הרטובה. אם כן, בסימן שין א', אני אקרא לך שם את הפסיקה שנפסק להלכה. מי שנשרו כליו במים, הולך בהם ולא חושב שמה יבוא לידי סחיטה. זה כשהוא התרטב והבגדים הם עליו, בזה לא חוששים שם הישחת. אבל בסעיף ממחת, אומר שם מרן, מסתפק אדם באלונטית, זה מגבת, הוא מביאה בידו, הוא מביאה בידו ולא חושב שם יבוא לסחוט, ולא ימסור הבלנים שהם חשודים על הסחיטה. אבל שם, אני מחפש לך את הרמה שאומר, הנה, סליחה, לך ממבב, בגדים אשרויים במים אסור לנגבם סמוך לאש. אומר מר הרמה, אסור את אדם שמא יבוא לידי סחיטה, והוא שמקפיד על ממב. שמא יבוא לידי סחיטה, אסור לטלטל את זה. שם, בסוגיה הזו, אני חושב שגם המשנה ברורה הביא את זה שם, רגע אחד, שם כתבו שאם, כתבו האחרונים, שאם זה כמה ביחד, מותר גם לטלטל. עכשיו, ההיתר שאתה מדבר עליו שמותר לקחת את המגבת מהמקווה, זה כי ככה הייתה הגזרה. התירו לטבול, מותר גם להחזיר את המקווה אפילו שזה רטוב. אבל אנחנו מדברים עכשיו על בגדים שהם רטובים, מאותה משנה שאמרו שעשרה מסתפקים ומביאים, למדנו שמותר לטלטל מוקצה, מותר לטלטל את מוקצה. בגדים רטובים, אם זה שניים יחד. למה? אם זה עשרה. בהתחלה אנחנו מתחילים, אם זה עשרה. באמת, העליה רבה מקל, אפילו אם זה שניים יחד, וכך הלכו בשיטתו רוב הפוסקים, כיוון שגם כך משמע מהפירוש המשניות לרמב״ם, שלאו דווקא עשרה, אלא גם שניים יחד, אחד מזכיר לשני. כל הסיבה, זה שאני מזכיר לך, אתה מזכיר לי. אז גם שתיים, לא צריך עשרה. עכשיו, לפי זה, יש דרך לטלטל כביסה רטובה בשבת או לא? בכניסת שבת, הבגדים עדיין רטובים. זה נמצא עכשיו בסלון, מפריע לי. אני רוצה לטלטל את זה. צורך גופו מקומו מותר. לא, זה לא צורך גופו מקומו. חשש שמה ישחת. החשש הוא שמה ישחת, זה לא דין מוקצה. אני עכשיו מדבר, אם נגיד שאסור לטלטל אותו, אז הוא הופך להיות מוקצה אחד גופו. כי הוא רטוב, הוא לא ראוי לכלום, הוא לא ראוי ללבישה. לטלטל אותו אסור לך, זה יהיה מוקצה מחמת גופו אולי. לא כלי שלחתו לאיסור. אבל אם אני בא ואומר לך שאני ואתה ביחד יכולים להרים את החליפה הרטובה הזו ולקחת אותה לחדר או לקחת אותה למרפסת ולשים את זה שם, לא במקום שבדרך כלל תולים כביסה. אז אם כן, אין חשש שמה ישחות. אין חשש שמה ישחות, יש לי דרך לטלטל את זה ביתר. אם יש לי דרך לטלטל את זה ביתר, זה לא אבי מוקצה בבין השמשות. עכשיו בבין השמשות, בשעה 6:05. אני רואה חליפה רטובה. אני קורא מיד לאשתי, תחזיקי את בשרוול אחד, אני בשרוול השני, בואי ניקח את זה שלא יישאר פה בסלון, שלא יפריע לנו לסעודה. מותר או אסור? בבין השמשות? מותר. אם כן, זה לא מגודית כצאי בבין השמשות. גם בבין השמשות היה דרך לטלטל את זה ביתר. זה למעשה נקודה ראשונה שסבא מאיר על דברי המשנה ברורה. נקודה שנייה, סבא מאיר על דברי המשנה ברורה, יש לנו כלל שכל דבר שגמרו בידי אדם לא אוהב מוקצה, אפילו שבבין השמשות הוא היה מוקצה.
מה הכוונה גמרו בבידי אדם? אני 10 דקות, 20 דקות לפני השקיעה, לקחתי סיר חמין, לא בישלתי אותו עדיין, רק הרתחתי אותו שבעבע, שמתי אותו מיד ככה על הפלטה. בחורף, עד לבוקר, האוכל יהיה מבושל. החמין יהיה בסדר. בקיץ אני לא בטוח, אבל בחורף יש לך מספיק שעות. עכשיו, בכניסת השבת, הבשר שנמצא בתוך הסיר, התפוחי אדמה שנמצאים בתוך הסיר, מבושלים או לא? לא, לא התפוחי אדמה ולא השועית ולא החומוס, כל הדברים האלה לא ראויים לאכילה כשהם חיים. הבשר, יש לנו הלכה, נראה שראוי לאומצה, נראה אם גם בימינו, אבל לגבי התפוח אדמה, אף אחד לא ראוי לאכול תפוח אדמה כמו שהוא חי. או חומוס, שועית, אני אביא לך לאכול שועית לא מבושלת, יש מציאות? אפילו אחרי השריה, אי אפשר, אף אחד לא אוכל את זה, זה לא נקרא ראוי לאכילה. אם כן, החומוס הוא מוקצה, השועית היא מוקצה, התפוחי אדמה שבתוך החמין מוקצה, הביצה זה ראויה לחזנים, אז בזה נגיד שזה לא מוקצה. עכשיו, בבין השמשות זה היה מוקצה, איך אתה רוצה לאכול את זה בבוקר? מגוד התקצאי בין השמשות, התקצאי לכולי יומה, אם כן, איך אתה תאכל מהחמין הזה בשבת בבוקר? התשובה היא... אין מוקצה באוכלים. אין מוקצה באוכלים, לא? זה לפני שזה נהיה אוכל. תפוח אדמה עכשיו, בשבת. יש לי במקרר תפוח אדמה. הילד שלי בא, הפיל את זה החוצה. מותר לי להרים את זה חזרה למקרר? עם היד? לא, מוקצה. בא הילד שלי, פתח את המגירה של הקטניות, שפך לי על הרצפה חומוס. זה לא ראוי לאכילה, אפילו שבעתיד זה יהיה אוכלין, כרגע זה לא אוכלין, זה לא אוכל, כרגע זה לא ראוי להם האכל. עכשיו, זה דברים אחרים, יש דרכים אחרות, אבל אני אומר, לבוא לטלטל את זה כמו שהוא, אסור, זה יהיה מוקצה. עכשיו, שם הסיר הזה, איך יהיה מותר לאכול? הגמרא במסכת ביצה אומרת, זה נקרא גמרו בידי אדם. כשאתה מכין משהו לבשל אותו, ואתה יודע שהוא יהיה מוכן עוד שעה, שעתיים, זה לא הופך, זה לא יהיה מוקצה. זה לא נחשב מוקצה, אנחנו מסתכלים מה יהיה בעוד שעתיים, ולכן זה יחשב, לא יחשב מוקצה, ומותר לאכול מהחמין הזה בשבת. אומר סבא, אותו דבר, גם לגבי הבגד הרטוב, עוד שעתיים שלוש, הוא יבש, עוד שעתיים שלוש הוא יבש, זה בדיוק אותו דוגמה, כמו הסיר שאנחנו מבשלים. מאיר הרב משה לוי, בספר מנוחת אהבה, בחלק א', אומר, כל זה מתי? כשאתה בקיץ, בעוד שעתיים זה יתייבש, אבל בחורף, אני אשים עכשיו בחורף, בתוך המרפסת, יש לי מרפסת מקורה, אני אתלה שם בתוך המרפסת, במתקן כביסה, בגדים רטובים. במוצאי שבת אני אבוא. מה המצב של הבגדים יהיה? עדיין יהיו רטובים. אומר הרב משה לוי, במצב כזה, אני מודה לדברי המשנה ברורה, שזה יחשב מוקצה, למה? אומר, זה נקרא גמרו בידי שמיים. מה פירוש? יש לנו, זה כבר לא תלוי בך. כשאתה תולה בשמש, או במקום חם, וזה יתייבש בוודאי, זה נקרא גמרו בידי אדם. זה, בדעתנו, זה עוד שעה, שעתיים, שלוש, זה יתייבש. אבל זה דבר שכבר לא תלוי בך, וזה לא יתייבש. כך אומר הרב משה לוי. עכשיו, הוא מביא ראיה. יש לנו הלכה, שאם זה גרוגרות וצימוקים, ששם אותם, ליבש אותם בגג, הופך להיות מוקצה. למה? כי עד שהם יהיו גרורות וצימוקים, זה קודם כל מסריח, ורק אחר כך זה יהיה ראוי לאכילה. זה נקרא גמרו בידי שמיים, ואסור. רב משה לוי, גם פה זה יהיה אותו דבר. והוא מדמה את זה, ואומר, יהיה אסור. אבל זה בסדר לטעם שהזכרנו, של גמרו בידי אדם, שזה עוד מעט יתייבש. אבל לטעם הראשון שהזכרנו, ששניים יחד יכולים לטלטל חליפה רטובה, בגד רטוב, כי אחד מזכיר לשני, לטעם הזה, הכביסה עוד פעם, היא לא תהיה מוקצה, מכניסת שבת, היא אף פעם לא הייתה מוקצה הכביסה הזו. ולכן, בכגון זה, לכאורה, הרב משה לוי לא נוגע בצד הזה, לכאורה, לפי מה שסבא הביא בלוויית חיים ובחזון עובדיה, בנקודה הזו, שזה לא היה אף פעם מוקצה, גם הרב משה לוי יצטרך להודות שזה לא יהיה כמו גרורות וצימוקים. הרב שמירת שבת כהלכתה מביא בשם הרב אוירבך חידוש נוסף. אומר, לא רק מספיק שניים שיטלטלו את הכביסה ביחד. אומר, כמו שיש לנו הלכה לגבי הנר, שיש לנו
שם היתה. אסור לקרוא לאור הנר, שם היתה. אבל שניים מותר. מה זה שניים מותר? איך נפסק להלכה? לא רק אם שנינו יחד קוראים לאור הנר, אלא אתה קורא ואני יושב מולך ומסתכל עליך, ואני אזכיר לך לא להטות את הנר, גם כן מותר. אומר אותו דבר גם פה. אחד ייקח את הבגד הרטוב, יטלטל אותו, ואני הולך איתו ביחד ואומר לו, לא, זה רטוב, לא לשחות. תזכור, עכשיו שבת, אסור לשחות. אומר הרב אוירבך, יהיה אותו דבר. עם כל הסיבה שאתה אומר לי שתיים יחד, מזכירים אחד לשני. אומר, עם כל העניין הזה תזכורת, לא חייב להחזיק בפועל. מספיק שאני ידע שאני צריך להזכיר לך, ותוך כדי שאתה הולך עם הבגד, אני אגיד לך, תיזהר לא לשחות את הבגד, ולכן, מסקנת הדברים, מותר להוריד כביסה בשבת, אם אני צריך אותה, כיוון שהכביסה הזו, אפילו שהייתה רטובה בכניסת השבת, הכביסה הזו היא לא הייתה מוקצה, אפילו לא רגע אחד, הוא דלא כמו שפסק במשנה ברורה. גם חכם בן ציון דן בנושא הזה באור לציון, הוא מביא אם מותר להוריד כביסה שצריך אותה בשבת. אני יש לי עכשיו, כמו שאמרתי, גרביים על החבל. אני רוצה לקחת את הגרביים האלו, ללבוש אותם בשבת בבוקר. אומר חכם בן ציון, תיקח את העטב כביסה, תוציא אותו, ותיקח את הגרביים. למה העטב כביסה מותר להוציא אותו? העטב כביסה הוא כלי שמלאכתו לאיסור. למה נועד העטב כביסה? יש כאלה שמשתמשים בו בעוד דברים, אבל השימוש העיקרי שאני קונה עטבי כביסה, לתפוס את הכביסה ש... הוא כלי שמלאכתו לאיסור. זה כלי שמלאכתו לאיסור. השימוש, תליית כביסה זה דבר אסור בשבת, נכון? אני עכשיו רוצה לתלות כביסה בשבת, מותר? אסור. גזירה שהם יגידו שחיבסת בשבת. היות וכך, אז גם התווי כביסה הם כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך גופו או מקומו, מותר. פה שאני מוציא את התווי כביסה כדי לקחת את הבגד, זה לא צורך גופו, זה צורך מקומו. אני צריך את המקום של התווי כביסה, הם תופסים את הגרביים. אני רוצה לקחת את הגרביים. אז מה ההבדל בין גופו למקום? מה הכוון לגופו? גופו זה שימוש בו. אני אמין לך דוגמה. פתחתי עכשיו חבילה של במבה, הבאתי לילדים חצי. החצי השני אני שומר לערב. אבל שלא יתייבש, אז אני לוקח, מקפל את השקית, ושם עליה את התו כביסה שיתפוס את השקית שהיא תהיה סגורה. זה נקרא הצורך גופו. אני משתמש בגופו של התו כביסה להשתמש בו. אבל צורך מקומו, התו כביסה הזה עכשיו מפריע לי במקום שהוא נמצא לקחת את הבגד. זה נקרא צורך מקומו. מותר לשחרר את התו כביסה. או יש לנו עוד שני דברים שהם דומים לזה. יש מתקן ייבוש. נייד. המתקן ייבוש הנייד הוא גם כן. התפקיד שלו לייבש עליו בגדים. גם הוא, יש לו דין שכלי שמלאכתו לאיסור. אתה רוצה להזיז אותו כי עכשיו הוא מפריע לך מחמת המקום, אתה יכול להזיז אותו. או אם תמצא איזה דרך להשתמש בו בתור צורך גופו, דהיינו כמו שולחן או משהו, לשים עליו דברים, גם זה יהיה מותר לך לטלטל אותו. יש עוד דבר, זה השולחן גיוץ, הקרש גיוץ, גם זה, צורך גופו או צורך מקומו, מותר לטלטל אותו. עליו אחי, יש לו דין שכלי שמלאכתו לאיסור, כיוון שהוא נועד רק בשביל לגעץ. כמעט ולא משתמשים בו שימוש אחר. אם הוא פתוח כבר, וסיימתי עכשיו גיוץ, ואני רוצה, יש לי משהו ביד, ושנייה אחת להניח עליו, אני אניח. אבל זה לא מיועד לזה. אני רוצה עכשיו שולחן בבית, אני אף פעם לא אביא את הקרש גיוץ, להשתמש בו בתור שולחן. לא רגילות. אז בזה, אם פתאום יש לך עוד צורך גופו, עוד צורך מקומו, יהיה מותר להשתמש באותה, גם בקרש גיוץ, או להחזיר אותו למקום. לפעמים, לא שמו לב, כניסת שבת, הקרש גיוץ נשאר באמצע הסלון. זה מפריע לו. הוא לא יכול ככה לעשות שולחן שבת. הוא רוצה לקפל את הקרש גיוץ, לקחת אותו למקום שלו, יהיה מותר. זה נקרא צורך מקומו. הוא מפריע לי עכשיו איפה שהוא נמצא. זה נבדל אם אני רוצה לשבת על הכיסא, ועל הכיסא יש כלי שמלאכתו לאיסור, ואני רוצה להזיז אותו כדי לשבת, או שזה מפריע לי במקום שהוא נמצא. גם ההפרעה בעיניים גורמת לי הפרעה, בזה יהיה מותר להזיז. אבל נניח וזה נמצא, נשען בחדר על הקיר, וזה לא מפריע כל כך.
זה לא בסלון. שם אל תיגע בו, תשאיר אותו, אל תזיז אותו, שלא, לא, זה לא ייקרא מחמת מקומו. זה, בזה תשאיר אותו, אלא אם כן יש שם חשש אחר, ילדים יפול עליהם וכדומה, אז עוד פעם, זה מפריע לך במקום שהוא נמצא בו. זה, אתה חוזר חזרה לעניין של צורך מקומו. דין נוסף מביא לנו פה מרן בשולחן ערוך מגמרא בשבת, קוף למתחת עמוד ב', שם קירה שנשמטה אחת מירקותיה מותה את הטלטלה, שתיים אסור, רב אמר הפוך אדם אסור, גזרה שמה התקע. פסק הרמב״ם בפרק כ"ו הלכה ו', כמו רב שאפילו אם רק רגל אחת מירקותיה של הקירה נשברו אסור שמה התקע בכל זה, כך פוסק מרן בשולחן ערוך, כך פוסק גם הטור. עכשיו ההלכה הזו היום אין לנו קיריים עם רגליים עם גזרה שמה התקע, זה גם אם יש לפלטה איזה רגל, כשהרגל של הפלטה נופלת היא נופלת, אין מה שיתקע, לא? כשהרגל של הפלטה נשברת יש איך לתקן אותה? לבוא לשים ברגים, עזוב, מדבר על אדם שמהשורה שלא יודע יותר מדי, חתיכת אבן, אבל אין איך שיתקע. איפה כן יש את המציאות הזו שגזירה שמה יתקע? שולחן וכיסא בפעם הראשונה שהוא נשבר. אני מדגיש, למה הפעם הראשונה? בפעמים הבאות זה כבר אף פעם לא יתפס חזק. זה כבר לא יתפס חזק. בפעם הראשונה, אם תתקע אותו, זה יתפס חזק, אז בזה נפסק להלכה, אסור להשתמש. אומר לנו הרמה, אומר לא רק קירה, גם ספסל ארוך, זה תרומת הדשן, אומר, אפילו נשבר אם בעוד יום, אסור לשבת על הספסל הזה, למה? גזרה שמה יתקע. אומר, ואם ישב על זה מערב שבת, יהיה מותר. למה? הרי זה לא דין של מוקצה פה, זה דין של שמה יתקע. אם ישבתי על זה מערב שבת, אז ייחדתי אותו לשימוש, בסדר, אני אשתמש בו. אבל מה עם הגזירה שמה יתקע? איפה הלך לנו הגזירה שמה יתקע? בזה מסבירים הפוסקים ואומרים את דברי הרמה, מה ההסבר? אומר, ברגע שאתה מערב שבת לקחת ואת אותו ספסל שמת על ספסל אחר, ולא תקעת את הרגל, גילת בדעתך שאתה לא מתקן את הרגל. אתה משתמש בזה, איך תשתמש בזה? ספסל על גבי ספסל. בצורה הזו, גילית בדעתך שלא תתקע, ואין חשש שמה תבוא ותתקע בשבת. אז אם כן, מה שהרמה אומר שמשתמש מערב שבת, זה לא שאנחנו מתירים את הגזירה שמה יתקע, אלא אנחנו הפכנו את זה חזרה להיות כלי, כשיהיה אפשר להשתמש בזה, ואת הגזירה שמה יתקע אין לנו, כיוון שכמו שלא תיקנת ביום שישי, לא תתקן בשבת. מביא הרב משה לוי מההלכה הזו, הלכה נוספת, הזכרנו אותה כמה פעמים, לגבי המשקפיים. יש כמה סוגי סגירות להדשות של המשקפיים. יש משקפיים שהם משקפיים שבנויים עם ברגים. שם, בוודאי שיש לך בעיה לתקן את זה בשבת, למה אתה תעדק חזק, זה תיקון, תיקנת את המשקפיים. אומר, אפילו אם יש לך, יש עוד משקפיים, המסגרת המלאה, שם זה תפוס על ידי בורג בצד. הבורג לפעמים קצת משתחרר, ואז מה קורה? העדשה מתחילה ליפול. צריך רק לסובב סיבוב 2 את הבורג, ועל ידי שסיבבת את הסיבוב 2 האלה של הבורג, הוא נהיה חזק חזרה העדשה. ויש סוג עדשה שלישית, שזה חצי מסגרת. איך העדשה מחוברת בחצי מסגרת? יש חוט דייג, חוט פלסטיק, דק, שיושב על המסגרת של העדשה, מתחבר למסגרת בצד, ובצורה הזו זה מתחבר. אומר הרב משה לוי, במסגרת רגילה של בורג, יהיה אסור להחזיר את העדשה. למה יהיה אסור להחזיר את העדשה? בכל בית יש את המברג הדק הזה, הקטן, לבוא ולחזק את הבורג. ייפול לך פעם, פעמיים, שלוש, אתה תבוא ותחזק את הבורג. במצב כזה, גזרה שמה יתקע. אסור. אבל במשקף עם החודייג, המשקף שהוא חצי מסגרת, בזה, אם אני רוצה עכשיו לחזק את החוט, שהעדשה יותר לא תיפול, מה אני צריך לעשות? ללכת לאופטיקה, ובאופטיקה לבקש ממנו, שים לי חוט חדש, או אפילו תשתמש בחוט הישן, אבל יש לו את המכשיר שמכניס את החוט בתוך החורים של המסגרת, ואפשר בצורה הזו לתקן. אבל בבית
אין לך את המכשיר הזה, בבית אתה לא תצליח לסדר את זה לבד, אומר את המשקפיים האלה, יהיה מותר להחזיר בהם את ההדשה בשבת, כיוון שאין בזה את החשש של גזרה שמה התקע. ובאלו שאין בכלל, זה רק קצת ביותר. מה זה זה? השוטים האלה, אין כלום, זה רק מסגרת. אין לו בורג? שתופס אותם? לא. אז איך זה תפוס? אם ברח לך ההדשה. יש כמה איזה חריץ כזה שההדשה שזה דפי. לכאורה בזה לא יהיה בעיה, כי אין לך בזה שם העתקה. אין לך. אם, לא, אם זה נפל פעם ראשונה, שאתה תחזיר, זה יהיה חזק. זה יחזור למקומו חזק, ויעמוד שם קבוע, זה יהיה אסור. זה מתקן את הכלי. זה יהיה אסור. אבל, אם המשקף שלך כבר ישן, וההדשה הזו, היא נופלת לך פעם ביום יומיים שלוש, ואתה מחזיר אותה כל פעם, ואין לך גם שם לא בורג ולא שום דבר לתקן את זה, בדרך כלל משקף כזה סיים את תפקידו. עד שתקנה חדש, אתה כל פעם מחזיר את ההדשה, נכון? בזה יהיה מותר, כמו שאנחנו אומרים, בדוגמה של החצי מסגרת עם החוט דייג, שיהיה מותר. מה זה שיש להם מיישרים את הפס הזה? אמר לי פעם בעל האופטיקה שזה לא נכון. האופטיקה הם עושים ככה. לא, הוא אמר לי שזה לא נכון, אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה, אני גם לא בשביל משקפיים, וגם אני הולך לאופטיקה פעם בכמה זמן. הוא סידר לי את זה על הפנים. ואז אני, כמו שאתה אומר, הוצאתי ושמתי ככה, אמרתי לו, זה רוקד, זה לא ישר. אז הוא אמר לי, זה כי האוזניים שלך גם לא ישרות. אני עושה כדי שיהיה לך ישר על הפנים. לא על השולחן. אז בזה, זה הדוגמה שהבאת, היא לא הכי נכונה, אבל כן, בדרך כלל רגילים ליישר את זה בצורה הזו. אם זה אולי, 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 אם זה ליישר קצת, בסדר. אבל אם זה יתעקם ממש, משמעותי, עד שזה לא ראוי ללבישה, שם זה כבר די מתקן מנה. זה, איך תעשה את זה? אם זה יתעקם לגמרי. אם זה אולי קצת משהו, וזה ראוי ללבישה כמות שהוא, אולי בזה יבוא מי שיגיד לך, שזה יהיה מותר. טוב, זה חד פעמי, זה לא כלי. זה חד פעמי. זה לא לשימוש שאתה מתקן את זה כלי. זה ראוי לשימוש בלי זה, וגם אחרי זה אתה זרוק אותו לפח. זה לא איזה משהו שאתה משתמש בו. כן, אתה שם אותו לפי האף, כדי שיהיה מעודק לך טוב לפנים, ולא, אבל גם אם הוא לא יהיה מעודק לך לפנים, הוא לא יהיה הכי נוח, הוא ראוי לשימוש. אני לוקח עכשיו מסכה חדשה מתוך הקופסה, מתוך החבילה. שם עודה כמו שהיא ככה על הפנים בלי לסדר את הברזל הזה. יעלה לי עדים בסדר, אבל זה עדיין ראוי להגן עליי מפני הנגיף, לא? אני בפעם הראשונה ששמתי מסכה, זה לפני שבכלל התחילו המסכות. אני הייתי עם אשתי בבית חולים, ואז שם הביאו לנו, היינו צריכים למיון, אמרו, אל תלכו שם, בלי שימו, עדיף שיהיה לכם את זה, כי עכשיו יש בארץ, הגיע וכו'. לא ידעתי, צריך לסדר את זה ככה או ככה. ואחר כך למדנו להשתמש במסכות האלה, נהיינו מומחים כמו רופאים. ובהתחלה לא ידענו, אבל זה ראוי לשימוש כמות שהוא. לכן, כשזה ראוי לשימוש כמות שהוא, לא עשית שום דבר. אם לא עשית שום דבר, זה קצת, אתה מסדר אותו לפה, זה שם, זה בסדר, זה... ראיתי גם שאלו את הרב מוצפי באחד השיעורים, והוא אמר שאין בזה בעיה, במיוחד שזה חד פעמי וזרוקים אותו מיד אחרי השימוש. צריך לזרוק אותו מיד אחרי השימוש. אם כולם זורקים או לא, אני לא יודע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.